שלי,
כולם מתיישבים, כולם יושבים מסביב, מסביב למצנח, לא לשבת בתוכו. מסביב, להוריד את הרגליים, להצמיד אותם אליכם. בבקשה. וואו, מה יש לנו? טוב, תראו מה אנחנו עושים עכשיו. מי רוצה ולא קיבל? סמי, להפירו להם אחריי. כולם מוכנים? אחריי, הנה יש לי. ימי האש, ימי האש, עולה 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 עולה, חנוכיה לי יש, ושוב ימי האש לפנים קדימה, מאחורה, מאחורה גב, תנימו בחדר הבאות. אש, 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 ושימו לב, כולם עכשיו לאט לאט מתרוממים. האור עולה, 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 להתכופף רק עם בחוץ, לשבת בחוץ, לא בפנים, בחוץ, בחוץ חמוצים. יפה. שימו לב עכשיו מה אנחנו עושים עם האור. מוכנים? מוכנים? איך עושים אותו? חושך. חושך. ייכנס לך האור, בימינו יחדו, ויביא עמו שלווה, אור בלב ועל הלב. בימינו יחדו, ויביא עמו שלווה, אור בלב ועל הלב. מסתירים מאחורי הגב. מאחורי הגב, כולם מאחורי הגב. חושך, מאחורי הגב. עכשיו עומדים פה כמון. התכנס לך נסתפור. חשך! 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 לעמוד, להחזיק אותם יד ביד ולהתחיל להסתובב. שלוש, ארבע, חמש.
ולשים ידיים קדימה, סובב את הידיים, ידיים ידיים, עכשיו להכין את הכתביים, סובב את הכתביים, שמונה ימים שם נורתם, כל העם תתעלה, בואי ימין,
שלי, תראה אותך נתניהלי, האונייה שלי, רבה בחולה על הרצפה, מי בא לחגיגה, מי בא לחגיגה, אין לו חגיגה, שלך יחנוכה. I see you love the, I see you love the.